ברוכים הבאים לאלעמי. בואו, תיכנסו, יש לנו הרבה מה לעשות. אבל רגע, לפני זה חייב היכרות קטנה איתנו. התחנה הראשונה שלנו היא שלומית. מבין האחראים על העלונים של אלעמי, הנלמדים מדי שבוע ונשלחים להמון מקומות ברחבי העולם. עוד בוקר טוב מהמזכירות שמקבלות את פנינו בחיוך בכל יום, ומשם נמשיך לרוני המנכ״ל, שאצלו תראו בכל פעם מישהו שמספר על הנעשה השבוע. החדר הבא הוא של יעקב וכנרת, הצוות של אל עצמי, תוכנית התיכונים, שבהם אפשר לעזר בכל עת, ואפילו סתם לדבר על איך עבר עליכן היום. בואו בואו, שלא נאחר, חייב לרוץ לחדר הישיבות, שבו כל הצוות הארצי מתכנס, לדבר ולהתעדכן, על הנעשה על ידי חברי העמותה ברחבי הארץ. חדר אחרון וחביב הוא חדר שאי אפשר לפספס, חדר בנות השירות, שמקלידות מערכים ומכינות עזרים. שקית לצפת, למעלות, שקית לשלומי, לנעריה, לנשר, לבצת. הכל מוכן, אפשר לצאת לדרך. וכמובן, תמיד אפשר להסתכל הצידה ולהביט בנוף הירוק והיפה. והגענו. רק מהחיוכים על הפנים אפשר לראות עד כמה הם מחכים לשיעורים איתנו. ועוד מה טוב שאנחנו עושות באלעמי? יצירות מושקעות, פעילויות על חגים, מנחילות ערכים, אבל רק בצורה חווייתית, מקורית ומענה. בדרך שגורמת לילדים לחשוב מחוץ לקופסה. חדרי בריחה, הצגות וימי שיא מושקעים. אבל מה שעושה לנו הכי טוב, זה הקשר עם הילדים, הפרגון והערכה. הידיעה שבזכותי ובזכותם יהיה כאן עולם טוב יותר. צפון. אז אנחנו משרתות בצפון, וזה בעצם אומר שבין כל העבודה האינטנסיבית אנחנו מוצאות זמן גם לטייל בגליל הירוק, בין הנחלים הרבים ובנופים עוצרי נשימה. הצוות המשפחתי של אלעמי יודעים לפרגן לנו ולפנק אותנו בארוחות טעימות וביציאות מענות, בסדנאות העשרה והרבה חום ואהבה.